שמי סנדרה, אני אימא לארבעה ילדים. לפני ארבע שנים נפטר לי ילד עם סיבי. כשהזמינו אותי לסטרייפ, העובדת הסוציאלית, אפרת, ואני אמרתי כן, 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 אבל הגיע הזמן ואני לא הגעתי, כי היה לי קשה להתמודד ולעשות שינויים עם עצמי. הייתי בדיכאון מאוד עמוק. אחרי שהילד שלי נפטר, אז היה לי מאוד קשה. אבל כל הזמן אמרתי, איך את קמה ואיך את עושה? יש לך עוד ארבע בבית. יש לך עוד ארבע, שתיים מהם אוטיסטים, ואת צריכה לקום. ואחד רגיל, והוא בגיל ההתבגרות, ואת צריכה לקום. וילד שהיה לו קשה עד גיל ארבע להתחיל לדבר, והוא התחיל לדבר, ואת צריכה לקום. אפרת, עבר הזמן, אפרת התעקשה. אמרה לי, סנדרה, זה ההזדמנות האחרונה, את חייבת, חייבת, זה בשבילך. כי בלעדי אני לא הייתי מגיעה למקום המקסים הזה, למקום המעולה הזה, שגילה לי שיש בי כוח, גילה לי שאני שווה כמו כל האחרות, שמגיע לי את הכי טוב, ולא בזכות אחרים, אלא בזכות עצמי. ואני אספתי את הכל, ואני רוצה להגיד לכם שביום שישי כבר התחלתי לעבוד. ואנחנו בבית והתרגשות מטורפת, כי אנחנו צריכים לסדר את כל מה שקורה בבית עם העובדת, ועם המתייפייפת, ועם השמחה, ועם הלא מפסיקה לפטפל, ועם הלא ישנה. בנות, תודה רבה לכם שתרמתם בשביל שאנחנו נוכל לעשות את מה שעשינו. אני רוצה להודות לכם, ואני גם רוצה להגיד לכם שביום רביעי הבא אני כבר מתחילה עוד קורס, תוך כדי עבודה. הנהלת חשבונות, ואני שמחה ואני אמשיך ללמוד ולגדול. תודה רבה.